days between master and disciples will be presented in Hebrew with subtitles in English, Arabic, Aulaxese or Vietnamese, Bulgarian, Chinese, Croatian, Czech, Slovak, French, German, Hindi, Hungarian, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Persian, Portuguese, Russian, Spanish, and Thai. בשנת 1947, ילד בדואי צעיר, רועה כבשים, ראה את עדר כבשיו בקומראן אשר בגדת ים המלח. לאחר ששמע את אחד האבנים שזרק בעצלתיים פוגע בכד חרס בתוך מערה ריקה בסמוך, הילד מצא בתוך הכד השבור דפים של כתבים עתיקים. מספר של 850 כתבים קדושים נמצאו לבסוף, כולם בערך בני 2000 שנים. כתבים אלו, ידועים בשם מגילות ים המלח הגנוזות, מכילות פרטים רבים על קבוצה רוחנית עתיקה הנקראת האיסיים. כתבים אחרים של האיסיים נחשפו מארכיון הסודי של הוותיקן. כשושלת יהודית, האיסיים נמצאו בדרך כלל בקהילות שבהן מדיטציה או תפילות היו חלק חשוב מחיי היומיום שהוקדשו לאלוהים. הנאמנים נשאו בתוכם אור יפהפה, אור אלוהים, ועל אור זה להיות מחולק עם תושבי כדור הארץ האחרים. עם כבוד לכל צורות החיים, הדיאטה של האיסיים הייתה צמחונית טהורה. היום אנו מציגים את החוכמה העתיקה של האיסיים עם קטע מבשורת השלום, ספר 2, הספרים הלא ידועים של האיסיים. ספר האיסיים של ישוע, שלום בין 7 החלקים. ובראותו קהל רב, ישוע הלך אל ההר, ותלמידיו באו אליו, וכל אלו אשר רעבו למילותיו. ובראותו אותם מתקבצים, הוא פתח את פיו ולימד אותם באומרו, שלום אני מביא לכם, ילדיי, שלום שבעתיים, של האם הארצית ושל האב השמימי. שלום אני מביא לגופכם, מודרך על ידי מלאך הכוח. שלום הנני מביא ללבכם, מודרך על ידי מלאך האהבה. שלום הנני מביא לשכליכם, מודרך על ידי מלאך החוכמה. על ידי מלאכי הכוח, האהבה והחוכמה, אתם תתהלכו ב7 הדרכים של הגן הנצחי. וגופכם, לבכם ושכליכם יתאחדו כאחד במעוף הקדוש אל ים השלווה השמימי. כן, אני אומר לכם את האמת. ישנם 7 דרכים דרך הגן הנצחי, וכל אחד חייב לעבור בגוף, בלב ובשכל, כאחד, שלא תימעדו ותיפלו לתהום הריקנות. שכן, כפי שציפור לא יכולה לעוף עם כנף אחת, כך ציפור החוכמה צריכה 2 כנפיים של כוח ואהבה להמריא מעל לתהום של עץ החיים הקדוש. שכן, הגוף לבדו הינו בית נטוש, הנראה ממרחקים. מה שהיה נחשב יפה אינו אלא הרס וחורבן בהתקרבנו. הגוף לבדו הינו מרכבה מעוצבת מזהב, שיוצרה שם אותה על נס, מסרב ללכלכה משימוש, אך כאליל זהוב היא כאורה ללא חן, שכן רק בתנועה נגלית תכליתה. כמו השחור החלול של אלמנה, כאשר הרוח מכבה את הנר, כך הגוף לבדו, ללא לב וללא שכל ימלאה באור.
והלב לבדו הינו שמש ללא אדמה להאירה, אור בחלל הריק, כדור של חום טובע בים של שחור. שכן כאשר אדם אוהב, האהבה הזו נהפכת להרס של עצמה, כאשר אין יד למתוח קדימה בעבודה טובה, ואין שכל שיהרוג את להבות התשוקה לשטיח רקום של תהילים. כמו סופה במדבר, כך הוא הלב לבדו, ואף אחד ובלי שכל להובילו לשירה, דרך הברוש והאורן. והשכל לבדו הינו מגילה קדושה שנשחקה עם השנים, וחייבת להיקבר, האמת והיופי של המילים שלה לא השתנו. אך העיניים אינן יכולות עוד לקרוא את האותיות הדהויות, והיא הופכת לחתיכות בידיים. כך הוא השכל ללא הלב שייתן לו מילים, וללא הגוף לעשות מעשים. שכן מה מועילה החוכמה ללא הלב שירגיש, והלשון שתיתן לה קול? רק כמו רחמה של אישה זקנה, כך הוא השכל לבדו, ללא לב וללא גוף למלאו בחיים. שכן הבט, אני אומר באמת, הגוף והלב והשכל הינם כרכרה וסוס ונהג. הכרכרה היא הגוף, עשויה מכוח לבצע את רצון אבינו שבשמיים ועם האדמה. הלב הינו סוס נלהב, מפואר ואמיץ, הנושא את הכרכרה באומץ, באם הדרך חלקה היא, או אם אבנים ועצים נמצאים בדרכו. והנהג הינו השכל, מחזיק במושכות החוכמה, רואה מלמעלה מה נמצא באופק הרחוק, מסרטט את הדרך של השעתות והגלגלים. האזינו אתם שבשמיים, ואני אדבר, שמעי ארץ את מילות פי. התורה שלי תיפול כגשם, דבריי יטפטפו כמו הטל, כמו הגשם הקטן על הדשא העדין, וכמו הגשמים על הדשא. מבורך הוא ילד האור, שגופו חזק, שכן הוא הינו אחד עם האדמה. אתה תחגוג בסעודה היומית עם כל המתנות של מלאך האדמה. החיטה והתירס המוזבים, הענבים הסגולים של סתיו, הפירות הבשלים של העצים, הדבש החום צהבהב של הדבורים. אתה תחפש את האוויר הרענן של היער ושל השדות, ושם ביניהם תמצא את אח האוויר. תתפשט מנעליך ובגדיך, וסבול את מלאך האוויר לחבק את כל גופך. אז השום ארוכות ועמוקות, שכן מלאך האוויר עשוי לבוא אליך. היכנס אל הנהר הקריר הזורם, וסבול את מלאך המים לחבק את כל גופך. השלך את עצמך לחלוטין לזרועותיו החובקות, וכפי שהאוויר נע לעתים תכופות עם נשימותיך, נוע עם גופך גם המים. אתה תחפש את מלאך השמש, וייכנס לחיבוק זה שיתאר בלהבות הקדושות. וכל הדברים הללו הם של החוק הקדוש, של האם האדמתית, היא אשר ילדה אותך. הוא אשר מצא שלום בגופו, בנה מקדש קדוש, היכן שתשכון לנצח רוח האל. דע שלום זה בשכלך, השתוקק לשלום זה עם לבך, מלא שלום זה עם גופך. מבורך הוא ילד האור, שהינו חכם בשכלו, שכן הוא ייצור את גן העדן. שכל החכמים הינו שדה חרוש היטב, המודיע ברבים על שפע ואושר. שכן אם תראה זרעים מלוא החופן, לאדם חכם, הוא יראה בעיני מוחו
שדה של חיטה מזהב. ואם תראה מלוא החופן זרעים לשוטה, הוא יראה רק את מה שלפניו, ויקרא להם חלוקי אבן נקלים. וכפי שהשדה של החכם נתן שפע של תבואה, והשדה של השוטה אינו קציר של אבנים, כך המצב עם מחשבותינו. כמו אלומות של חיטה מזהב, משתרעים חבויים בגרעינים הקטנים, כך גם ממלכת גן העדן חבויה במחשבותינו. אם הם יהיו מלאים בכוח, אהבה וחוכמה של המלאכים של האב השמימי, כך הם יכולים לשאת אותנו אל ים השמיים. אך אם הם מוכתמים בשחיתות, שנאה ובערות, הם יכבלו את רגלינו לעמודים של כאב וסבל. אף אדם לא יכול לשרת שני אדונים, אף מחשבות רשע אינן יכולות לשכון בשכל מלא באור החוק. הוא אשר מצא שלום בשכל, למד רחף מעל עולם המלאכים. דעו שלום זה בשכלכם, השתוקקו לשלום זה בלבכם, ממשו שלום זה בגופכם. מבורך הוא ילד האור, אשר ליבו טהור, הוא אשר יראה את האל. שכן האב שבשמיים נתן לך את רוח הקודש שלו, והאם הארצית שלך העניקה לך את גופה הקדוש, כך שאתם תעניקו אהבה לכל אחיכם. וכל אחיכם האמיתיים הם כל אלה אשר עושים את רצונו של אביכם השמימי ושל אמכם הארצית. תנו לאהבתכם שתהיה כמו השמש אשר זורחת על כל היצורים החיים של הארץ, ואל תעדיפו להב אחד של דשא מעל לאחר. ואהבה זו תזרום כמעיין מאח לאח, וכמו שזה מבוזבז, כך זה יתחדש. כי האהבה היא אינסופית, האהבה היא חזקה יותר מזרם המים העמקים. האהבה היא חזקה יותר מהמוות, ואם האדם שונא ולא אוהב, הוא גם בונה חומה בינו ובין כל היצורים מעל פני הארץ, ובזאת הוא שוכן בגדות ובכאב. או הוא עשוי להיות כמערבולת כעוסה אשר שואבת אל מעמקיה את כל אשר צף בקרבה, כי הלב הוא ים עם גלים אדירים. ואהבה וחוכמה חייבים לרכך זאת, כפי שהשמש החמה חודרת דרך הבד ומגיעה את הים חסר המנוחה. הוא אשר מצא שלום עם אחיו נכנס לממלכת האהבה, ויראה את האל פנים אל פנים. דעו את השלום הזה עם שכלכם, שאפו לשלום זה עם לבבכם, מלאו את השלום הזה עם גופכם. מבורך הוא ילד האור, אשר בונה על הארץ את מלכות גן העדן, הוא אשר ידור בשני העולמות. אתה תלך אחרי החוק של האחווה, אשר אומר לא יהיה לך עושר ולא תהיה עני, וכולם יעבדו יחדיו בגינה של האחווה. אך כל אחד ילך בדרכו שלו, וכל אחד ישוחח עם ליבו שלו, שהרי בגינה האינסופית ישנם פרחים רבים ומגוונים. הוא אשר יאמר שאחד הוא הטוב ביותר מפני שצבעו הוא סגול, או שאחד הוא מועדף היות שגבעו הוא ארוך ודקיק. למרות שהאח יהיה בגווני אור שונים, עדיין הם כולם יעבדו בכרם של האם הארצית. והם כולם ירימו את כולם יחדיו בשבח האב השמימי, ויחדיו הם ישברו את לחם הקודש, ובשקט חולקים את ארוחה הקדושה של חג ההודיה. לא יהיה שלום בין האנשים עד אשר יהיה גן אחד של האחווה מעל הארץ.
תודה שהצטרפתם אלינו לבין מאסטר ותלמידים. התוכנית הבאה, עולם החיות, שותפינו לחיים. מיד לאחר חדשות ראויות הציון, כאן בטלוויזיית סופרים מאסטר. השגחה עליונה תדריך את חייכם עם חוכמה ואהבה. Thank you for joining us for Between Master and Disciples. Up next is Animal World, our co-inhabitants, right after Northworthy News, here on Supreme Master Television. May Providence guide your life in wisdom and love.